אין ספק, נושא הצדק החברתי הוא אחד מיסודות התורה. לא בכדי אומר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. והלל, כשגייר את אותו גר על רגל אחת, הביא את הפסוק הזה בתרגומו, בצד השלילי שבו, מדלך סני לחברך לה תעביד. יודע שבעלי המוסר תמיד הדגישו את הנושא הזה של צורך לעזור לזולת, להתחשב בזולת, עוד רגיש לצורכי הזולת. כל אלה מצוות גדולות מהתורה. בטעות, בצורה החלוקה, שיראת שמיים זה עניין למקום, נושא חברתי זה עניין כביכול חילוני, לא דתי. כזו היהדות היא לא כזאת. זו היהדות שאדרבה, מה המסכת סנהדרין אומרת, שמי שחטא חטא אדם לחברו עבר שתי עבירות, גם כלפי שמיים, גם כלפי חברו. ועוד שמי שחטא כלפי שמיים עבר רק עבירה אחת כלפי שמיים. השם יכול לסלוח לו, אבל הפגיעה בחבר צריכה סליחה של החבר. הדברים ידועים וארוכים וחבל להאריך בהם. אני רוצה להתמקד יותר באקטואליה שהנושא עכשיו הוא עלה לאחרונה, ובצדק מסוים. נוצרו פערים עמוקים בחברה. לדעתי זה שורש הבעיה. יש בעלי תפקידים שהם מקבלים משכורות עתק של 500,000 שקל בחודש, 1,000,000 שקל בחודש. מספרים אסטרונומיים. ואותם אחרים מקבלים שכר מינימום. באותו מקום, באותו מפעל, באותו בנק, יכול להיות פערים עצמיים של פי 100 או 200 בין העובד הבכיר, בין המנהל ובין העובד הזוטר. ודאי שהמנהל, בעצם אחריות עצומה, צריך להביא בחשבון, שהוא אדם מוכשר מאוד, בניסיון גדול מאוד, צריך לתת לו משכורת גבוהה הרבה יותר מאשר הפקיד הזוטר. אבל האם פערים כאלה מוצדקים? אני חושב לצמצם אותם לחצי, לשליש, לרביע או לעשירית? וכאן נוצאת הקנאה. אלה שיש להם, מתפארים מה שיש להם, בווילות, בספינות פרטיות, במלונות פאר, בילויים נוצצים, נסיעות לחוץ לארץ, במלונות פאר, במסעדות מכובדות וכדומה, במלבושים, מכוניות כפולות משולשות ומרובעות, ואחרים בקושי יכולים לגמור את החודש. ראשית כל צריך להילחם בתופעה הזאת. לא ייתכן שיהיה פער וקיטון כזה גדול. נכון, בתורה לא כתוב בדיוק כמה כל אחד יסתכל, אבל ודאי שמצוות צדקה שדורש מאיתנו להפריש חלק משלנו למען אחרים, נועדה בין היתר לצמצם את הפערים. מצוות צדקה זה לא רק לעזור למי שאין לו בכלל. הרי יש מושג של עני בן טובים, שמצווה אפילו לתת לו סוס לרכב עליו. נכון, זה לא כל עני זקוק לזה, אבל במקום שיש פערים כך גדולים, ולאחד יש כמה סוסים, באמת מכוניות, והשני בכלל אין, אז ודאי שהצדק מחייב לצמצם את הפערים, לדאוג שגם אלה שאין להם, יהיה להם משהו. ושאלה שיש יותר מדי, שיהיה להם פחות. שיתנו רכב אחד, תנו להם שומה שלהם, למי שאין. אין דוגמאות כלבד לצעקה וזעקה שצריכים למצוא דרך איך להשוות בין המעמדות השונים. כי הפער הזה הוא מסוכן. קנאה כזאת, פערים כאלה, הורסים את החברה. זה דבר חמור, מסוכן יותר מאשר התפוררות חברתית. תעודת הזהות של אברהם אבינו היא כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. לאמור, מכאן אנחנו מתחילים. היהודים שלנו כמובן הם הרבה יותר גבוהים והרבה יותר רחוקים, אבל התשתית לכל דבר, כך לימד אותנו אברהם אבינו, וכך לימדו אותנו הנביאים, זה שאלת הצדק החברתי. צדק וחסד הם שני מושגים שהם חשובים מאוד, והם בכיוון של הטבת העולם, אבל הם לא זהים. אנחנו בציבור הדתי בדרך כלל רגילים מאוד לחסד, ובאמת מוסדות החסד במדינת ישראל הם דתיים ברובם, הגדולים בוודאי. לעומת זאת, צדק אלה מונחים אחרים לגמרי. צדק זה לא התנדבות, זו חובה.
צדק זה לא שפת הרחמים, זו שפת הדין. צדק לא תלוי במצב רוח או במצב כלכלי או בצורה כזו או אחרת. אלה הם זכויות או שמגיעות או ליתר דיוק בעולם ההלכתי חובות. חובות שמוטלות על בעלי היכולת, על השלטון, בעלי הכוח, בעלי הממון, לנהוג בצדק עם הבריות. כשאנחנו בונים את החברה הישראלית, וכשאנחנו בונים את הדמות ואת הצורה שאנחנו צריכים להיות בה, אנחנו חייבים לעשות אותה בצורה שבה הדברים מתחלקים בצדק. העובדה שלא מי שבא לכוח הוא זה שמקורב יותר לנכסים, אלא מי שמגיע לו ומי שעבד למען זה ומי שזכאי למען העניין הזה. אנחנו מדברים על כך ששמו של אדם, לא בגלל איזשהו חסד שהוא מוענק לו, אלא נשמר בצדק. אנחנו נוהגים באתיקה ובהתנהגות אתית ביחס לכל העניינים ובכל התחומים שבהם אנחנו נפגשים עם החלש. למשל, לא עושים ניסויים רפואיים בגופו של בן אדם בלי הסכמתו, למרות שהוא חולה והוא נמצא כרגע במצב של חולשה. כל הדברים האלה ביחד יוצרים בסופו של דבר דמות של חברת צדק, שהיא מסדרת את דבריה ואת ענייניה לפי דין. כמובן על זה צריך להוסיף הרבה מאוד חסד. לא חרבה ירושלים, אלא מפני שדנו בדין אמת לאמיתו. אבל קודם כל צריך שתהיה תשתית שבהם הדברים נעשים על פי עקרונות, לא על פי רחמים, על פי מצב קבוע, לא על פי מצב רוח משתנה, על פי קריטריונים ולא על פי פרוטקציות. אלה הם היסודות המרכזיים של הצדק והמשפט שאותם הנחיל לנו אברהם אבינו, ושהנביאים אמרו לנו שאם הם לא קיימים, אז בעצם אין זכות קיום לבנות את הקומות היותר גבוהות, את קומות המקדש. אנחנו רואים בשבועות האחרונים לא איזו התפרצות אופנתית של פה אנשים שאין להם קורת גג לראשם, שם אנשים שלא מצליחים לגמור את החודש אחרי שהם למדו 7 שנים רפואה, ועוד מכל קצוות הארץ, הכל מצטרף. המאבטח שמרוויח שכר מינימום ומנוצל, איש ההייטק שחושב שהוא שיחק אותה, אבל גם הוא עבד של מקום העבודה, הסטודנט שאין לו קורת גג לראשו, כל הדברים האלה קשורים אחד לשני. המחאה עכשיו היא תוצאה של זרמים תת-קרקעיים שהיו איתנו כבר כמה שנים טובות, וכל הממשלות, בזו אחר זו, בחרו להתעלם מהן לחלוטין, ולקדש שיטה כלכלית שמייצרת כאן אוליגרכיה של שלטון הון, שבידיה כל המשאבים של המדינה, שליטה על התודעה, שליטה על התקשורת, שליטה על הפוליטיקה, ומצד שני אנחנו רואים עוני הולך וגדל ומעמד ביניים שהולך ונגרס, הולך ונשחק, ולא יכול לקיים חיים נורמליים. לפני שאנחנו נלחמים על גבולות המדינה, צריך להילחם קודם על הדבר הקטן והשולי הזה שקוראים לו מדינה בתוך הגבולות. את הדבר הזה ממשלות ישראל זנחו בזו אחר זו, והמטרה שלנו היא לכנס את כל המחאות האלה לכלל תמונה אחת גדולה וכוללת שתשנה את המדיניות הכלכלית הקיצונית, התאצ'ריסטית, הקפיטליסטית הזאת, שמואכת את האדם הרגיל, את איש מעמד הביניים. זה כבר לא העניים, זה לא החצר האחורית, זה אצלנו בחצר. ורק שינוי השיטה באופן מהותי, שיטת המיסוי, אופן שיטת חלוקת העוגה בתקציב, חוקי העבודה, ההשתוללות בשוק ההון, רק אלה יחזירו אותנו להיות מדינה שפויה, מוסרית, אחראית לאזרחיה, שמתנהלת בהיגיון. בעיניי צדק חברתי זה כמובן מושג מורכב ורחב, יש לו הרבה היבטים. אני חושב אני רואה את צדק חברתי בעיקר כסיפור של ערבות הדדית. במובן הכי בסיסי ופשוט, איזושהי אחריות של כל אחד מאיתנו על מה שקורה למי שלידינו, איזושהי אכפתיות כלפי הזולת, איזושהי תפיסה שהכאב של הזולת הוא גם הכאב שלי. ההון שיש בעולם, לא רק כספי, גם אנושי, שבתפיסה היהודית כמובן התברכנו בו, הוא של כולם ולכן הוא גם צריך להתחלק בין כולם. זה לא אומר עד לרזולוציה של שוויון מוחלט, זה כן אומר שזה סיפור כללי והכל קשור בהכל. ולכן יכולים להיות אולי פערי שכר, או יכולים להיות פערים בעבודות, או כל מיני היבטים אחרים של חוסר שוויון, אבל תמיד יש סיפור של איזונים. ושום דבר בעולם לא ישכנע אותי שגם אם זה מגזר פרטי לגמרי, מנכ"ל יכול להרוויח פי מאות מאשר עובד הניקיון שמנקה אחריו במשרד. זה חוסר צדק חברתי. שבתוך התפיסה של חוסר צדק חברתי אני לא רק מדבר על הזכות
של העובד ניקיון לקבל את כל התנאים שלו, או של הנכה להגיע לכל מקום, לסניף בנק או לבית כנסת או למסעדה עם כבש שמאפשר לו. נדבר גם, וזה לגמרי מהתפיסה היהודית, על החובה שלנו לאפשר את הדברים האלה. יש איזושהי נטייה, גם בשיח שקיים עכשיו, שמדברים על צדק חברתי, לדבר על הזכויות בלבד, וגם כל אחד מדבר על הזכות שלו. לי מגיע לי, לי לקחו לי. בעיניי במובן העמוק, זה גם סיפור של הזכויות, אני לא מבטל את זה, וזה בוודאי סיפור של החובות. החוב שלי כלפי אוכלוסיות שיש להם איזשהם קשיים או במצוקות, הוא לנסות לאפשר להם מקסימום כלים ויכולות להתמודד עם הדברים האלה. החוב שלי כלפי האחר הוא שכשהוא נופל, להושיט לו יד כדי שהוא יתפוס את היד שלי ויוכל לעלות למעלה. אז גם חינוך לצדק חברתי, כמו כל חינוך, הוא משלב בתוכו 1000 פעולות יומיומיות, אבל אולי משהו שאני אנסה להוסיף בהקשר של צדק חברתי, בחוויה שלי, הדיבור על צדק חברתי הוא חשוב, אבל הוא לא מספיק אפקטיבי. המעשים, ובעיקר הדוגמה האישית במעשים, הם אלה שמלמדים את השיעור הכי טוב. אני יכול לתת מהמקום שלנו, אנחנו כצוות בחרנו שעל כל תמונת מחזור של מחזור שמסיים אצלנו לימודים בסוף כיתה י"ב, מופיעים באנשי צוות לא רק המורים, אלא גם עובדי הניקיון והשומרת ואב הבית. מופיעים כשווים בתוך הסיפור הזה. או אנחנו חוגגים פה ימי הולדת לא רק לכל חברי הצוות, אלא גם לכל העובדים, עובדי הניקיון והתחזוקה. זה בהתייחסות הזו. אין לי אף איש נכה שלומד אצלי בבית הספר, אבל בית הספר הנגשנו אותו. אנחנו שוב עשינו שיפוצים כדי שיהיו שירותים נגישים. רק האמירה, רק המתן האפשרות היא הכלי לא רק לנכה שיוכל מתישהו ללמוד פה, אלא לכל התלמידים שרואים שהמקום הוא נגיש לנכים, ואז הם שואלים למה זה חשוב ומה זה אומר, וככה הם לומדים את השיעור הכי טוב. להעסיק אנשים נכים. יש לי מורה שאני מעסיק, בכוונה חיפשתי מורה נכה, אז היא גם יודעת להעביר את החומר מצוין, אבל השיעור שכל ילד לומד כשהוא יושב איתה על המקום שלה בחברה, על המעמד שלה בחברה, על הקשיים שלה ועל ההתמודדות האמיצה שלה עם הסיפור הזה, הוא השיעור הכי אפקטיבי. לכן בעיניי לחתור למקסימום מעשים בתחום, ואגב, רוב המעשים הם בידיים שלנו. לעצב גרפיקה של תמונת מחזור זה לגמרי בידיים שלנו, לחגוג יום הולדת זה לגמרי בידיים שלנו, ויש עוד 1000 פעולות ורעיונות טובים שגם אני למדתי עם כל מקומות שהם קוראים.